המין השני הוא עירת הרוממות. מה זה עירת הרוממות? שאדם מבין עם מי אני מתעסק. מי שמבין מי זה הקדוש ברוך הוא, לא צריך בכלל פחד מהעונש. רק הבושה הנוראית שאני עומד לפני מלך מלכי המלכים, בורא כל העולמות, שמביט בי כרגע בזמן העבירה, בלי עונש. אפילו קיבלת מכתב חתום מהשם, בא אליך בהתגלות, לא פחות ממשה רבנו, אתה פטור מעונשים, פטור. עשית כבר כל כך הרבה בחייך, עשית הרבה דברים גדולים, אין לך מה לדאוג, אתה מבוטח בגן עדן, זהו. כיסא שלך ליד משה, ליד רבי עקיבא, ביניהם, כבר מובטח, חתום וסגור, הנה השטר שלך, בעלות. חתום. אתה לא מסוגל תהיה לעשות את העבירה. כולם יש להם תאוות לעבירות, מי אין לו? אם אין לך תאוות, אתה לא בן אדם, אתה מלאך, גמרת את התיקון. אבל כשאתה רואה שהשם מסתכל, אתה מת מבושה, מה? ליד השם אני אעשה כזה דבר? זה נקרא עירת הרוממות, שאתה מבין איזה מרומם הוא. זה האדם, רוב האנשים לא מגיעים לדרגה הזאת. קשה מאוד להשיג את זה. אני תמיד נותן את הדוגמה הזאת, אדם יש לו חנות חליפות. נכנס לו איזה קליינט, הוא לא יודע מי זה. נראה, איך אומרים, שלוח. נראה מרושל, היפי קצת, צערות, ג'ינס עם חורים בברכיים. נעלי אצבע, לא נראה עכשיו מישהו חשוב. פתאום הוא רואה את היפי הזה, שואל על חליפה של $2,000, חליפה $5,000, הגע לאגף ה-VIP. איך אומרים, הוא נראה מהאיפים שהולכים עם תרמיל צבאי ככה, ורסטות, ומעשנים בדרך, כן, ככה הוא נראה, מה לו ולחליפות? אז אחרי 20 שניות שראית אותו נכנס לחנות, כבר לא מצא חן בעיניך. כל דקה שהוא נמצא אצלך בחנות, אתה נהפך באורך פלאים ליותר אלרגי אליו. אתה יותר ויותר אלרגי, כן? עד שכבר הגיעה המציאות שעוד שנייה תעיף אותו מהחלון. פתאום נכנס קליינט, בא אליך, אומר לך, משה, אתה יודע מי זה הקליינט הזה שאצלך בחנות? מי זה? אומר, זה הבן של ביל גייטס. הבן של ביל גייטס. מה זה? הוא כל היום מסתובב וצורף את הכספים של אבא שלו. מה קרה למוכר באותו השנייה? סר, סניור, אפשר להציע לך קפה? קח, אתה יכול לשבת פה, תדליק את המזגן מהר. צועק, ריקי, למה המזגן לא עובד? מהר, מהר, תוציאו את כל החליפות, תפרסו, סגור את הרחוב. מתקשר לחבר של השוטר, אני צריך לך טובה, מהר בוא סגור את הרחוב, שלא ייכנסו קליינטים. מה השתנה? הוא הבין עם מי יש לו עסק. זה נקרא עירת הרוממות. עד עכשיו אני נראה לך סתם איפי חבר שלך מהטירונות. זלזלת בו. פתאום הבנת עם מי יש לך עסק, איך אומר ככה. העניין הוא שאדם מפחד עירת הרוממות, כן? שאדם לא מפחד רק מהחטאים, זה מדרגה נמוכה, אמרנו. אלא הוא מבין עם מי יש לו עסק, הוא מביט על עצמו איזה פחות הוא. בתולדות השכל, הוא משכיל, כן? וזה אחד מחלקי החסידות, שאדם מגיע למדרגת חסיד, יבוש האדם ויחרד בעומדו לפני קונו להתפלל או לעבוד כל עבודה, לפני שהוא עומד ומתפלל, רועד. וואו, אני עכשיו נכנס לשיחה 5 דקות עם מלך מלכי המלכים, בורא כל העולמות. מה, אני עכשיו נפגש עם ראש העיר? אם הוא נפגש עם ראש העיר, שבועיים הוא הולך לקניות לאותו רגע, שהוא יעמוד לפני ראש העיר. ועכשיו הוא בא, הוא עומד מול הקדוש ברוך הוא עם הבגדי מכונאי שלו, גריז, כל הבגדים שלו חורים, בגדים, קום 10 דקות קצת להתנקות, ללבוש איזה ג'קט נורמלי לפני התפילה. כן, ככה הוא בא, למה? מתעצל ללכת להחליף בגדים או להתרחץ. כן? אז הוא אומר, והיא העירה המשובחת, שנשתבחו בה חסידי עולם. מבינים עם מי יש להם עסק, תזכרו את המשפט הזה, מבינים עם מי יש להם עסק. והוא מה שאמר משה בדברים כ"א פסוק נ"ח, ליראה את השם הנכבד והנורא הזה את השם אלוקיך. דהיינו, אמרנו יש עירת החטא ויש עירת הרוממות.
עניינה הוא שיהיה האדם ירא ודואג תמיד על מעשיו. למה אתה כזה מודאג, משה? אולי אני חטאתי, אולי לא נתתי מספיק, אולי לא לומד מספיק, אולי אני לא בעל מספיק טוב, אולי אני לא אבא מספיק טוב, חסר על מה לדאוג? לא דואג על כסף ועל שטויות ואם יושיבו אותו על הבמה או לא, לא. הוא חושב על מה עשיתי טוב, מה אני צריך לשפר, חשבון נפש, כן? פן יתערב בם איזה שמץ חטא, בטעות אולי נכנס לי גם איזה משהו לא לשם שמיים, איזה גאווה וכבוד, כן? או פן יש שם איזה דבר קטן או גדול שאינו לפי גודל כבודו. אולי זלזלתי קצת בכבוד של הקדוש ברוך הוא, במצווה הזאת לא עשיתי כמו שצריך. יראת הרוממות בשעת המעשה, או בשעת העבודה, או בפרק העבירה, כן? בשעה שהוא עומד, מתפלל, עובד, אז יבוש ויקלם, ירעש וירעד מפני רום כבודו, כבוד רוממותו, יתברך. או בשעה שמזדמנת עבירה לפניו והוא מכיר בה שהיא עבירה, מיד יעזבה. לא בגלל הפחד מהעונש, אמרתי לכם, יש לו כבר הבטחה מהבושה. יראת החטא היא בכל עת ובכל שעה. בכל רגע הוא ירא פן ייכשל או יעשה משהו נגד כבוד השם. ועל זה נאמר במשלי כ"ח שלמה המלך, אשרי אדם מפחד תמיד. היום השטן משתמש בשיטה מאוד מעצבנת כדי להפיל את האנשים בפח. אל תשמעו את הדרשן ההוא, אל תשמעו את הרב ההוא, הוא מפחיד, הוא פנאט, הוא קיצוני. זה השיטה שהשטן מצא. כל אלה שבאמת מחזירים בתשובה ומזעזעים את הלבבות, עשו עליהם סטיגמה של קיצוניים, של מפחידים, של צועקים, של מגזינים, וככה, שלום עלייך נפשי. לאט לאט אף אחד לא רוצה לבוא, כולם פוחדים לשמוע את האמת, ואותו אחד שיכול היה להחזיר אלפים, הוא נאלץ להסתפק בהרבה פחות. למה? כי כולם אומרים, הפחדות, זה לא הדרך, זה לא דרכנו. מה התורה אומרת? אשרי אדם מפחד תמיד, רק זה מזיז את האדם. שום דבר לא עושה אותך אדם יותר צדיק. רק שאתה מבין, אם אני אעשה א' ב' ג' אני אשלם מיליון דולר על זה. זה יעלה לי ביוקר. שאתה מבין את זה, וחוץ מזה אם אתה מבין מי זה הקדוש ברוך הוא, אז אתה רועד מבושה. וואי, איך עשיתי כזה דבר? זה לא נותן לך מנוחה. וישעיה הנביא אמר בנבואתו, ישעיה סמך וו פסוק ב', ואל זה הביט. מי? הקדוש ברוך הוא אומר, אל זה הביט. למי? אל ראש ממשלת ישראל ורמטכ"ל צה"ל. נרדמתם, אה? ודאי שלא אליהם. זה, אליהם הקדוש ברוך הוא לא מביט. אל מי הוא מביט? תשמעו טוב. ואל זה הביט, אל אני ונכה רוח וחרד על דברי, פוחד לעבור על חוקי התורה. ודוד המלך השתבח בזה ואמר, שרים רדפוני חינם ומדבריך פחד ליבי. רצו אחריי מלכים להיות בחברתי. הוא היה איש ענק, כל העולם הבין מי זה דוד המלך. והם לא עניינו אותי כקליפת השום. רק דבר אחד היה בראשי, הפחד שלי ממך. סמר מפחדך בשרי. פסוק בתהילים. איך אתם יודעים שאדם רועד ונכנס לו פחד, נהיה גופו חידודים חידודים, האור שלו מזדקר ככה נקודות נקודות מהפחד? אור ברווז, גוספאמס, בדיוק. אדם כזה, דוד המלך כותב, סמר מפחדך בשרי. הבשר שלי, שערותיי סומרות בבשר. מרוב הפחד שלי, אולי עברתי על אחד מחוקיך. ואנחנו, הכרס גודלת, ויושנים טוב בלילה, והלשון אין לה עצם, כל היום יורט וכותלת. ולא לימוד, ולא תורה, וכדורגל, ושטויות, ופיקניקים, וכולם בהרים,